פה בפרלמנט, כפי שראית, סטיבן, כל אחד יכול להגיד את דעתו. יכולים לקום, לומר, לצעוק, לקנטר, אבל את זה אי אפשר לעשות בדמשק. את זה אי אפשר לעשות במקומות אחרים. אי אפשר. החופש רק כאן בישראל. ואני מקווה שאותה רוח ואותו חופש, אני מקווה. אני יכול להגיד לך שלא מצאתי שחברינו ערבי ישראל רוצים להיפרד ממדינת ישראל. כולם רוצים להיות כאן, ובצדק, אני מבין אותך.